ממדינה יהודית עצמאית בארץ ישראל, אשרינו שזכינו לכך, ותפקידנו וחובתנו לגרום לכך שהדלקת הנר בחנוכה פה ליד הכותל, מכאן תצא הקריאה לשמור על הקדושה של מדינת ישראל בכל מה שקשור בעניינים של שבת, בעניינים של צניעות ובעניינים של מוסר. בכל הדברים כולם בואו ונתפלל ונקווה בעזרת השם, זה גם תלוי בנו, גם בתפילה שאנו מתפללים וגם ביכולת העשייה בעצמה בכל התחומים האלה. בעזרת השם שנעשה ונצליח, והקדוש ברוך הוא ייתן ברכה למעשה ידינו להגיע לכאן, להישאר פה בארץ ישראל, לקיים פה את המדינה עם בניין המקדש בעזרת השם, בנועם, בנעימות, בבריאות, מתוך רווחה ומתרגשה של שלום, נתתי שלום בארץ. כך נקווה בעזרת השם לגאולה וישועה. אסוף חנוכה שמח לכולם, לכל המשתתפים כאן, ולכל אלה שאינם משתתפים, אבל שומעים ורואים ויודעים, לאלה שישנם פה ואלה שאינם, לכולם, ברכה והצלחה וחנוכה שמח. תודה רבה, כבוד הרב.